היי. רצינו להגיד לכם משהו. המצב לא משהו. Not good. שנים שלא טוב. אומרים שלא טוב. מה לא עושים? חצי מיליון איש יצאו לרחובות. הפריירים. חיות. העובדים הסוציאליים. כולם יצאו לרחובות. ומה קרה? שלום לא קרה. שום דבר. אם רוצים לשנות, אז זה רק ביחד. ציפי. שלי. יאיר. עכשיו הזמן. שבו, דברו, שתו קפה, ראשונים בין שווים. בואו נלך ביחד. ישראל יותר חשובה. המדינה יותר חשובה. אי אפשר להמשיך ככה עוד 4 שנים. הולכים ביחד. ביחד. ביחד זה כוח. התאחדו. תסתדרו. בשביל השכר דירה שלי. בשביל הבן שלי שמתגייס. בשביל לשנות פה את שיטת הממשל. בואו נלך ביחד. יחד. יחד. אפשר לנצח את ביבי. גוש גדול. אפשר לנצח את ביבי. מובילים למהפך. ביחד. ביחד. כולם ביחד. מנצחים. ביחד. בואו נלך כולם ביחד.